Pijama, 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 pijama. שלום ילדים וילדות. אנחנו ירדן ודידי. עוד רגע נקריא לכם סיפור שקיבלתם מספריית פיג'מה. אם תרצו, אתם יכולים להחזיק ביד את הספר שלכם ולדפדף איתנו יחד. בכל פעם שישמע צליל של דפדוף, סימן שהגיע הזמן להעביר דף. מוכנים? מתחילים. גמצוץ בגינה. מאת איה גורדון נוי. בהוצאת ספריית פועלים. לפיץ גינת ירק נהדרת. כל יום היא מבקרת בה ורואה מחדש. מנווט ומגדל, מלבלב ומנבל. מנקש את הסבים. עודרת. טומנת זרעים. ומשקה. אם יש נבט שלא מרגיש טוב, היא נותנת לו נשיקה. וכך היה גם באותו יום חורפי. בוקר טוב, רוקד. היי, קולורבי, מה שלומך? אוי, ברוקולי. לקחו ממך ביס? זה בטח הזחל הזה, המכעיס. פתאום נבהלה. היא מלא! מה זה? אוי. מי אתה? יצור כזה מוזר? נדחף לי לגינה, לא דומה לשום דבר. אני לא יצור ולא מוזר. אני פטריה. קוראים לי גמצוץ. ואת רגזנית עם פרצוף חמוץ. גמצוץ? מאיפה באת? למה צצת? ולמה דווקא אצלי בגינה? די לצעוק, גברת קטנה. למה ולמה? אין לי תירוץ. זו דרכו של כל גמצוץ. פה ושם פתאום לצוץ. אבל אתה לא מתאים לכאן בכלל, וגם לא נחוץ. לך מהגינה שלי, גמצוץ. הייתי שמח ללכת או לרוץ, אבל אין לי רגליים, רק גזע שמנמן. מה לעשות? אני תקוע כאן. אוף! אם אתה לא יכול ללכת, אולי תעוף. אני לא יכול לעוף ולא לנוע. כזה אני, באדמה תקוע. ובליבו גמצוץ הרהר. אילו רק צצתי במקום אחר. אתה יודע מה? אמרה פיץ. אני אעזור לך. הפשילה שרבולים והחלה לדחוף. אבל כלום לא קרה. דבר לא השתנה. גם צוץ נשאר תקוע בגינה. גם לי יש רעיון, אמר גם צוץ. את תבהילי אותי פתאום, ואני, מרוב פחד, אקפוץ מהמקום. רעיון נהדר, אמרה פיץ והתחבאה. חיכתה קצת בשקט, ואז צעקה... גם צוץ באמת נבהל נורא, אבל חוץ מזה, כלום לא קרה. היו להם עוד המון רעיונות נפלאים. אבל כלום לא הצליח, דבר לא השתנה. גם צוץ נשאר תקוע בגינה. טוב, אם אין ברירה, אז בוא נחשוב. עם רגל אחת וגוף קצת מבהיל, אולי תוכל להיות דחליל. דחליל. וכך כל בוקר
השפיץ עבדה בגינה. וגם צוץ גירש את הציפורים. לפעמים הם פטפטו, לפעמים שרו. לפעמים, כשפיץ התעייפה, היא הניחה את ראשה על הגזע השמנמן ונרדמה. ואז, בוקר אחד גם צוץ נעלם. פיץ חיפשה, שאלה את כולם, איפה גם צוץ? הוא היה ממש כאן, קצת מוזר עם גומות וגזע שמנמן. אבל אף אחד לא ראה שום סימן. פתאום ראתה את הברוקולי הנגוס. הזחל! אתה אכלת את גם צוץ? אני? מה פתאום? השיב הזחל במבט תמים. בכלל לא נראה לי טעים. אז איך הוא נעלם? זה לא יכול להיות. פיץ, את לא מבינה? כך הן הפטריות. צצות עם הגשם ומיד נעלמות. אבל פיץ דווקא הבינה, ולכן נעצבה. הוא יחסר לה מאוד עד הגשם הבא. היא חזרה לגומה וכתבה בטוש זוהר. גם צוץ, תחזור מהר. Pijama, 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 pijama.